הדוקטור אמר לי שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, תשים 100,000 שקל על ג'יוונשי, שמתי 100,000 שקל על ג'יוונשי. הדוקטור אמר לי שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, תשים 100,000 שקל על ג'יוונשי. הדוקטור אמר לי שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, תשים 100,000 שקל על ג'יוונשי, שמתי 100,000 שקל על ג'יוונשי. הדוקטור אמר לי שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, שים 100,000 שקל על ג'יוונשי, תשים 100,000 שקל על ג'יוונשי. הדוקטור אמר לי, ואז שהדוקטור הלך אני נשארתי שם לבד, יושב לבד במשרד, המסתכל על הנייר, מה הוא אמר עלי? מה רשם עלי הדוקטור? מה הוא אמר עלי? אז יאה 100,000 על ג'יוונשי שים כל יום, ואם החום לא יעבור 200,000 על ג'יוונשי עם אופציה למזרטי נעליים, בחורות ומשקפיים ולנטילון וקוסמיים, לא לגמור חזק בצהריים. לפציינט יש גוף מאדיר אבל גם מוח של ציפר, והוא סובל משיעולים, מה זה ידנית? פלום פלום ברוך רופא חולים, פלום פלום. וואו, זה ממש מעניין. הדוקטור אמר לי שים 100,000 שקל על ג'יוונשי,